זו הציורים בצד הזה, שאין שם ציור אחד אפילו שסיימתי אותו. כל הציורים שם הם באמצע הדרך, אני קורא להם ציורי אווירה, כי הם מעבירים איזושהי אווירה גם תקופת היותי בבלפור וגם מתקופת החיים במעון, בטח חלק מהדיירים יוכלו קצת לזהות. הם לא בדיוק אף אחד, הם תנוחות של אנשים וכל מיני מצבים. עכשיו זה... ובחלק השני, המטפלת שדוד סידר לי שלחה הביתה מהבית שלי ציורים, חלק מהם גם לא שלמו. אז מה שרואים לא שלם זה בסדר, אני יודעת. ציור שמבחינתי הוא שלם, זה למטה חתום. אם הוא לא חתום, תדעו שזה ציור שלא הסתיים. נו, אז צריכה עוד 50 חיים בשביל לגמור אותם. אוקיי. אפשר להגיד משהו? בוודאי. צמדר, הקירות צועקים מי היא צמדר. צמדר היא נכה, אבל היא חיה, חיים מלאים. יש הקירות, אין פה מספיק קירות בשביל כל הציורים של צמדר. יש ציורים שלכם, אנשי המכון, ואני מכל הלב מאחל לכם דרך לא יותר מדי קשה בחיים. אמן. וקטע נוסף זה הלוחמה של צמדר על הצדק, על היושר, על הגינות, והיא מגיעה לכל מקום. הנה ראיתם שהיא הגיעה לבית הנשיא במלחמותיה, ואימצו גם אותה לפי המכתב של הנשיא צמדר. מכל הלב אני מאחל לך להמשיך להיות צמדר עד לשעתך האחרונה בעוד 120 שנה, ושהדרך שלך בחיים לא תהיה קשה ויהיה לך מספיק סיפוק להצדיק את המאמץ לחיות. אמן. בהתאבדות אני בדיד חבר וידיד ושותף להרגשותיה של צמדר ברגעים הטובים וברגעים הלא טובים. ואני מנצל את ההתאבדות להגיד לכם שכתבתי ספר, אני בן 94 בינתיים. וכתבתי ספר על דרך העשייה של הדור שלי, דרך השואה, דרך בניית הארץ, ואם מישהו רוצה, יש לי עוד כמה ספרים שאני יכול למכור אותם, זה עולה 50 שקל. זהו. ולכולם אני אומר, ורחל, זה אדיר שרחל פה, הרבה יותר נעים לשמוע אותה מאשר לשמוע אותי. אז כל טוב לכם, ותמדם, תמשיכי. זהו.